היום המצב הנשים זהו טקסט חדש שרשמתי ושמו הוא שובו בנים. הטקסט הזה מדבר על מה שקורה בחודשיים האחרונים במדינת ישראל. זה ילך כך: עוד ישובו בנים לאדמת אלוהים, עוד ישובו בנים, עוד ישובו בנים, עוד ישובו בנים לאדמת אלוהים, עוד ישובו בנים. לא פלא שראש ממשלת ישראל קיבל שישייה אל הכלא, שהנשיא האזרח למופת שאנס את א' וב', וזה רק מה שידוע לעם שלנו כעת, שעיתונאי משתלט על לשכת האוצר, שרוסי הופך להיות פתאום ראפר מוכר, שהתחנה המרכזית הפכה להיות מרכז קליטה ארצי לכל פליט או פליט. Oh same shit only different day. אם אתה גיי תתקדם אוקיי או stay away. חזרה לארוניקיה, כי שלשום נחטפו והיום הודיעו לי עליה שנרצחו על מדינת ישראל. רק למי ששואל, אנחנו העם היהודי, העם עם הכלי מברזל. אז ביבי אל תקפל את הזנב, בוא נצא נגדם עכשיו. עוד ישובו בנים לאדמת אלוהים, עוד ישובו בנים לאדמת אלוהים, עוד ישובו בנים לאדמת אלוהים, עוד ישובו בנים. לא יודע כמה עוד ישמוע של הדף, אני אף מהכף, מהפף אל האף, לא עולה לי האף, רק עולה בי הרף, רק עולה לי הרף. This is enough, אבל בעצם מול מי? מול הדו, מול הרי, מול הסי, מול הדו, רמי פסול הסידו, מרגיש כמו לוחם בושידו, בטוקסידו, עם עידו היינו בצהל, כיום מאבטחים על איזה נעל, חבר בממשל, משלשל לכיסו ותופרת מיטל, המזכירה שמזכירה לו כל יום לא לשכוח ולתפור קופון, ולא לא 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 מהסירון העליון, אלא מהעם כמו כולם. אני גם נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, אבל בעיקר נופל נזכר בזה שברח לו הצל, לא קבל 365 סיבוב בגלב, סיבוב דאווין של השופ. האחד עתידו לו הוא קופ, השני הוא ציקלופ, השלישי מכוון ויורה לו לטופ, אז כנראה עתידי הוא להיות השלישי, כי אני מכוון ויורה לו לסי. מימין שהרוסי יהפוך להיות MC מצליח, ואפילו משהו הרוויח מזה, לוקח מטוס אל השנדיליזה. עוד ישובו בנים לאדמת אלוהים, עוד ישובו בנים לאדמת אלוהים, עוד ישובו בנים לאדמת אלוהים, עוד ישובו בנים. לא, הם לא ישובו יותר לעולם. ובגלל זה אני יושב ואני אוכל את עצמי. למה אנשים כמו חנין זהבי ואחמד טיבי ומהרשת של הברקי הזה והסטודנט הרופא הזה הערבי, למה הם עדיין נמצאים במדינת ישראל ואוכלים מפרי הדר של המדינה שלנו? זה לא תקין. באמא שזה לא תקין, זה לא תקין, זה לא תקין, הם נגדנו.